חברות וחברים, שלום רב, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 ביוני 2016. וואו, איזה ימים. כמה אנרגיה דורשת מאיתנו, נדרשת מאיתנו בימים האלה. ימים כל כך ארוכים וכל כך מעייפים, אבל כפי שאמרתי לכם בימים האחרונים, אני אומר גם היום, אנחנו מאות מטרים ספורים לפני הפיניש ליין, זה הספרינט האחרון, לא לוותר לעצמנו, להמשיך לעשות את מה שצריך לעשות, ולזכור גם לנוח באמצע העבודה, לא להטיש את עצמנו לחלוטין, אבל חייבים להמשיך לעשות כרגע, זה ישתלם בעתיד. היום, 17 ביוני, אנחנו עם ירח עדיין בעקרב צמוד מרס. זה כמו צונאמי אנרגטי, זה כמו מכונת כביסה אנרגטית, תלוי אם אנחנו רוכבים על זה או מתערבלים בתוך זה, והציפייה שלי והתקווה שלי מכולנו זה שאנחנו נדע לקחת את כל האנרגיה הזאת שבאה ולנתב אותה אל מקומות שחשוב לנו לקדם בחיים שלנו, בין אם זה דברים בתוך הבית ודברים אישיים או בחיים הפרטיים שלנו, בין אם זה בחיים העסקיים שלנו. אבל אנחנו חייבים להבין שהצ'קרות התחתונות שלנו היום עובדות מאוד מאוד חזק. אנחנו יכולים להתקל בתחושות בתוך עצמנו שאנחנו חשבנו שאנחנו מעבר אליהן, כמו נקמנות, כמו קנאה, כמו רכושנות, כמו, חרמנות חזקה אפילו, אוקיי? את כל התחושות האלה אנחנו צריכים לקחת, להעלות אותם קצת בקונדליני הזה של הצ'קרות שלנו ולהשתמש בהם, להשתמש באנרגיה הזאת, בזרם החשמלי הזה, כדי לקדם מטרות בחיים שלנו. יום מצוין לפעילות גופנית, כדי עוד פעם לשטוף את עצמנו מהאנרגיה הזאת, ובאמת הצמידות למרס, בין הערך למרס, היא הטרנזיט העיקרי של היום. יש 150 לאורנוס שעושה אותנו קצת פחות סבלניים, יש משולש לחירון שאומר אם תתנהגו נכון, אתם יכולים להביא לריפוי למקומות הכואבים שבתוכנו, או אצל אנשים אחרים בחיים. יש גם 150 לשמש שאומר שהיום הרכות היא העוצמה האמיתית. אז בואו נדבר, ואז הירח בערך משעה 9 בערב והופך לשחור עד 5 בבוקר כשהוא עובר לקשת. בואו נדבר על שלושת הדברים שטוב שיהיו לנו בראש אם אנחנו רוצים להעביר את היום הזה בצורה מוצלחת. אז אחד, קודם כל רכות זה כוח. היום ככל שאנחנו יותר רכים, אפשר להגיד אפילו יותר נקביים, ככה אנחנו בעצם יותר חזקים. שנית, ללמוד להתפשר היום. לדעת שהתפשרות זו עוצמה. יש מקומות שבהם אנחנו צריכים ללמוד להתפשר, והיום דווקא לא ללכת ראש בראש יכול להביא לנו תוצאות הרבה יותר טובות. ודבר שלישי, מה זה היה שרציתי להגיד לכם על דבר שלישי? כן, סובלנות, אורך רוח. מאוד מאוד חשובה היום הסובלנות שלנו ואורך הרוח שלנו. שלושת הדברים האלה ואתם מכוסים ליום הזה, ותשמרו על עצמכם, יום של ירח מרס הוא יום שהוא גם יותר מסוכן בכבישים. הוא לא יום מומלץ לעשות בו כל מיני פעילויות ספורטיביות מסוכנות, לא יום לבנג'י, להיזהר קצת מתאונות גם בבית, ואני מקווה שזה יום מאוד מאוד חיובי ומאוד מאוד טוב, ותודה שהקשבתם, ואנחנו נתראה מחר, להתראות.